הלחימה בעזה נמשכת בשני מוקדים עיקריים. גם במבצע ממוקד במרחב שיפה בצפון. איזה מכוון! וגם במערב חאן יונס בדרום הרצועה. תחילה למפקדת הטרור בעיר עזה, שם כוחותינו פועלים כבר למעלה משבוע באחד המבצעים המשמעותיים ביותר מתחילת המלחמה, או כפי שמכנים זאת במערכת הביטחון, מכרה זהב מודיעיני שלא נגמר. זה המבצע עם ריכוז המחבלים הגדול ביותר שתפסנו מאז תחילת המלחמה. כל וילון שאנחנו מזיזים מגלה עוד מחבל או עוד אמצעי לחימה חשובים, אומרים הכוחות הנלחמים במסדרונות שיפה. חילופי אש, במסגרתם נהרג לוחם גדוד 932 של הנחל, סמל ראשון ליאור אביב, השם יקום דמו, אך רוב הפעילות מתרחשת ללא התנגדות משמעותית. רף העצורים והנכנעים עומד על כ-850, והמחוסלים על למעלה מ-170. שיתוף הפעולה בין חיל האוויר לבין חטיבה 401 במעטפת פועל מצוין. המחבלים שמסכנים את חיי הלוחמים, פוגשים את ירי הטילים ממטוסינו ומחוסלים אחד אחר השני. זה ייקח עוד ימים עד שנתפוס דגים שמנים נוספים, כך מקווים המפקדים הבכירים בשטח. ושוב פעילות ממוקדת בחאן יונס. פעם תורה של שכונת אל קררה, שזוכה לטיפול עומק מחטיבת השריון 7 וחטיבות גבעתי והקומנדו, שפשטו לתוכה ביממה האחרונה וחיסלו כבר עשרות מחבלים והשמידו תשתיות טרור, כך זה נראה משם. למעלה משלושה חודשים פועלים לוחמינו במרחב חאן יונס, עושה רושם שעיר הטרור היא אחת הזירות המורכבות בהן נתקלו הלוחמים, שמסוגלים לייצר שם יעדים חדשים לעוד זמן רב. המבצע באל-קררה החל בתקיפות רבות מהאוויר, עשרות מטרות שהותקפו תוך זמן קצר, לפני שכוחותינו פלשו לשכונה, ואז הגיע תורם להקות מהקרקע. אמנם לרפיח עדיין אין אור ירוק, וכך גם למחנות המרכז, אך החטיבות שנותרו ברצועה מוכנות וארוחות לרגע הזה יותר מתמיד. זה יגיע, וכך גם הובהר היטב לאמריקנים ולמצרים, ضروره الى الاهتمام אתם יכולים להסכים ולהצטרף למאמץ להכרעת חמאס ולצפות מהצד ולא להפריע במשימה החשובה.